אל רחבת הטקס יעלו אותה 63 דקלני היחידות לציון 63 שנות המדינה. We shall now see 63 soldiers, each holding a banner, signifying 63 years of our state. דגלני היחידות, קדימה, צעד! במצעד הדגלים והסמלים משתתפים קצינות, קצינים ונגדים בחילות צה"ל. Taking part in this parade of flags and emblems are men and women officers and NCOs serving in various units of the army. הדגלנים מציגים צרור מפרחי ארצנו. הנושא, ערבות הדדית. The theme of mutual solidarity. יד מושטת ליד. כולנו יחד. לב אל לב. וכולנו לב אחד. דגל ישראל מתנופף. סמלי כוחות הביטחון וההצלה. סמלי כוחות הביטחון וההצלה. סמל צהל. סמל משטרת ישראל. סמל שירות בתי הסוהר.
דוד אדום וסמל מחבל האש. ולכל אלה תודה. ומכאן אל המבנים המסורתיים. מגן דוד, שישים ושלוש שנות המדינה. דגלנים, דגל, צ'ק! הכתף, צ'ק! קדימה, צעד! עצמאות ישראל. לעיצוב המנורה מצטרפים 120 חיילים מצטייני הנשיא לשנה זו. דגלני היחידות, קדימה, צעד!